סבבה. אז כמו שאמרתי, רגע, אני מזיזה את הזה של הזום. כמו שאמרתי, זה אומנם הרצאה על שיווק עצמי בתקופת מלחמה, כמו שכתוב פה, אבל אני לא בן אדם כזה של תרימו יד, אז אם יש לכם שאלות, תתפרצו לדבריי, סבבה? או תכתבו בצ'אט ואני אשתדל לשים לב. בואו נראה שאני אפתח לי פה את הצ'אט גם בצד. אבל ממש תרגישו חופשי, וגם שוב, ככל שאתם יותר תדברו על הדברים שלכם, ככה אני יותר כאילו נותנת את המענה ספציפית לסוג העסק שלכם, או אם אתם שכירות, אז לסוג הרצון שלכם להתקדם כשכירות, אז ממש כאילו אינטרס שלכם ושלכם, נראה לי שאנחנו רק נשים חוץ מנועם, אז שלכם לשאול כמה שיותר. ואם אתם לא שואלות אז אני פשוט ממשיכה ברצף שצף של דברים, סבבה? חוץ מיצירות למים כמו שאני עושה עכשיו. אז זהו, ובוקר טוב, ותודה שהצטרפתם. טובוש. אז אני מדברת על שיווק עצמי בתקופת מלחמה. האם בכלל, איך לעשות, ממה להימנע. בעצם אנחנו היינו בתקופה של כמעט שנה במלחמה. אני עצמי כאשת שיווק עברתי המון, כאילו, בוא נגיד ups and down לגבי השיווק, גם כאשת שיווק כאילו מן הסתם מצופה ממני לשווק, אבל כאילו הרגשתי שהכל ציני והכל לא מתאים והכל, בהתחלה כאילו אני אישית לא שיווקתי בכלל, ואז לאט לאט התחלתי להבין איך נכון לי. עשיתי כל מיני ניסיונות. מי שנמצאת נניח טל פה שנמצאת איתי בקבוצה של השוות אולי ראתה, כל פעם ניסיתי בזווית אחרת. בהתחלה גם התנדבתי המון, כלומר הרגשתי שכל דבר שהוא בתשלום גם לא בסדר שאני גובה עכשיו כסף. אז מתוך כל מה שאני עברתי וכל המחשבות והבלבלות שאני עברתי, ועוד כאשת שיווק, הנחתי שכולנו, גם אם אנחנו שכירים וגם אם אנחנו עצמאים, עוברים המון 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 בלבלות. ולכן בניתי את ההרצאה הזאת. היא מתבססת על הרצאה שהרצתי במשך שנתיים על שיווק עצמי שעבדה ממש טוב, אבל כן עשיתי אותה מותאמת למלחמה עם כל הדברים שאני למדתי וחוויתי. מקווה שזה יעזור גם לכם. אז קודם כל אני מתחילה מאיזושהי אמרה שאני תמיד אומרת: שיווק עצמי מבחינתי הוא צעד אחד קדימה ממיתוג עצמי, והוא זה שמביא תוצאות. כלומר מבחינתי יש פה איזשהו משהו אקסטרה, ואני עכשיו אפרט לכם. זה עיצוב שעשתה לי יעלה מהצוות שלי המהממת. אז לפני הכל, מה זה בכלל שיווק עצמי? ולמה הוא צעד אחד קדימה ממיתוג עצמי בעצם? אז הכינותי מראש סוג של מיני טבלה. אני עכשיו אגיד לכם מה זה בעיניי, ואז אנחנו קצת שנייה ניכנס להרחבות. אני שמה לי גם פה את ההרחבות שלי ששמתי בצד, אז שנייה. טוב, אז מיתוג עצמי מבחינתי, כמו שאנחנו רואים גם בתמונה של העיצוב והכל, זה מי אני, איך אני נראית, מה אני משדרת, העיצוב, המיתוג, כל המסביב, וגם ניצול הזדמנויות קיימות שמתאימות למיתוג. דוגמה, מה אני לובשת, איך האינסטגרם שלי נראה, באיזו שפה אני משתמשת, אם אני משתמשת בשפה החוקית יותר, או אם אני עורכת דין ומנסה להשתמש בשפה גבוהה יותר. ניצול הזדמנויות קיימות, למשל אם אני כבר באיזשהו כנס או באיזשהו מפגש שהוזמנתי אליו, איך אני מתקשרת ומציגה את עצמי. ניצול הזדמנויות זה ללכת לכל מיני אירועים מקומיים שבו אני מספרת מה אני עושה. שוב, יש לי פה נשים מהגולן, מהגליל, מכירות את האירועים של הנטוורקינג שאני מדברת עליהם. כל הדברים האלה מבחינתי זה מיתוג עצמי, כלומר גם זה שיש לי עכשיו פה את הרקע שאתם רואות, מיתוג עצמי, סבבה? שיווק עצמי, צעד אחד קדימה, זה יותר דברים שהם עמוקים. אז מה הערכים שלי, מה האני מאמין שלי, ויצירת הזדמנויות יש מאין. אני לא מחכה לאף אחד. עכשיו דוגמאות לשיווק עצמי, לדבר שהוא קצת יותר עמוק, החל מפוסטים, כתבות ותוכן שאני מייצרת מתוך הבנה מי קהל היעד שאני מכוונת אליו, החל מהאני מאמין שלי, האותנטיות, להיות אני עצמי בכל פן, גם אישי וגם מקצועי, גם כשכירה וגם כעצמאית. אוקיי, לא מן הסתם לשים לעצמי רגליים, כלומר אם אני בן אדם קצת חצוף באופי שלי ואני שכירה, אז מן הסתם גם להאמין שיש היררכיה ארגונית, אבל כן להיות עצמי, כי שיווק עצמי שהוא אותנטי, קל לנו יותר להתמיד איתו. כלומר אם יהיה איזשהו דיסוננס בין איך שאני לבין
איך שאני באמת, כאילו איך שאני כדמות שיווקית לבין איך שאני באמת, אנשים יקלטו את זה. אז חלק משיווק עצמי זה גם האותנטיות. עכשיו כשאני מדברת על יצירת הזדמנויות יש מאין. אז למשל, ליצור את הקונקשנים הנכונים שיזמינו אותי מלכתחילה לאותם אירועים. למשל, אני עוד לפני שעברתי לגולן, התחברתי ל5 קבוצות הייטק בכל הצפון, התחברתי לשבועות של הגליל, זה הגליל אבל זה גם של הגולן, התחברתי לנשי עסקי בגולן, כלומר עוד לפני שעברתי לפה פיזית כבר יצרתי את ההזדמנויות שלי עם הקונקשנים האלה כדי לדעת כאילו לאן אני נכנסת ועם מי אני יכולה להתחבר. יצירת הזדמנות נוספת זה להקים פודקאסט או לבנות כנס, גם דברים שעשיתי שניהם בגוגל. היה לי פודקאסט וכנס בגוגל, אף אחד לא הגיש לי את זה על מגש של כסף, זה לא הזדמנות שנקלטה לדרכי, אני פשוט אמרתי אני רוצה להקים פודקאסט איפה אפשר, עשיתי פוסט, התחלתי לברר עם אנשים, למזלי הגעתי לגוגל. אותו דבר עם כנס, פשוט אמרתי לחבר'ה מגוגל אחרי שהקלטתי שם פודקאסט, אני רוצה לעשות כנס אצלכם, איך עושים את זה? זה יצירת הזדמנויות, זה מבחינתי הצעד קדימה הזה שאני מדברת עליו. עוד יצירת הזדמנויות, שדרך אגב אני כל פעם פונה פה לטל, פשוט כי אני יודעת על דברים שהיא עשתה, זה לזהות איזשהו פער או חלל בשוק ולקפוץ עליו. עכשיו, אני מכירה את טל שהיא עשתה פרחים, היום היא עושה מסאז'ים, היא עברה למקום אחר, היא קלטה את ההזדמנות בשוק והיא עשתה את זה. והאג'יליות הזאת היא גם מאוד מאוד חשובה, כי זה בסופו של דבר לא רק מה שיקדם אותנו, זה גם מה שיעשה לנו כסף בתקופות מורכבות, כאילו בואו. עכשיו, פער וחלל שאני מצאתי בשוק זה התיירות בצפון הגולן, בגלל זה הקמתי בהתנדבות את תיירות נווה עתיב. זה משהו שהוא, היום אני עושה אותו בהתנדבות וריכזתי מעל 100 עסקים, ואופיר עוזרת לי עם זה שהיא נמצאת פה בזום, אבל ברור שעוד שנה, שנתיים שתיגמר המלחמה, ברור שאני רואה פה אפיקים כלכליים, אני לא מתביישת לומר את זה. אבל זו הזדמנות שאני זיהיתי שיש איזשהו פער, צפון הגולן לא כל כך מאוגד מבחינת מה יש פה, אנשים חושבים שצפון הגולן זה רק החרמון. אמרתי, יש פה הזדמנות להציג את הדבר הרחב הזה, וקפצתי על זה, וזה מבחינתי שיווק עצמי, כלומר, זה הצעד אחד אקסטרה. אופיר דרך אגב, גם יש לי דוגמה עליה, שהיא פשוט פנתה עליי פיזית ואמרה, אני רוצה להתחיל לנהל סושיאל. כלומר, היא יזמה להיכנס ולעשות את הדבר הזה איתי, והיא יוצרת לשתינו עוד הכנסות ככה. זה מבחינתי שיווק עצמי. אם יש שאלות, מזכירה, אתם יכולות בכל שלב להתפרץ. היא אחותך? אופיר היא אחותי, כן. שאלות ג'וסיות, לא משהו זה. כן. אז עכשיו שהבנו מה זה שיווק עצמי, קבלו דקה של שיווק עצמי שלי, שby the way, מי שכבר קלטה כמה דברים שאמרתי, אתם תראו פה נקודות שאני זרקתי בדיוק בעבר. אז קודם כל אני אורי, לאה קליפר, קליפר כמו המצית. אורי במילאל, לא אורי, אלא אורי, זה אומר תעשי אור, נולדתי עם ציווי. אני גרה בנווה עתיב שבצפון רמת הגולן. אני אשת שיווק ויזמת בעשור האחרון ואשת דיגיטל מגיל 15. דיגיטל זה אומר שניהלתי פורומים בתפוז והייתי ב10 הבלוגים הכי טובים בישראבלוג בתקופות אחרות. עכשיו שימו לב לשורה הזאת והיא לא סתם כאן. מוזרה, סטלנית, צבעונית, בעלת אינטליגנציה רגשית גבוהה. למה אני אומרת את השורה הזאת? כי אם מישהו לא מתחבר לתכונות אופי האלו שלי, הוא לא הלקוח האידיאלי בשבילי, וזה בסדר לי גם כחלק מהשיווק העצמי שלי, להרחיק אנשים שלא מתאימים לי. הרי בסופו של דבר, בעיקר בשיווק, שאני לוקחת לרוב לקוחות שהם לטווח ארוך, כלומר לקוח שמשלם ריטיינר חודשי, מה אני צריכה על הראש שלי? לקוח שירתה מקנאביס, שירתה מזה שאני צבעונית, שירתה מזה שאני מוזרה, אנחנו גם לא נדבר באותה שפה, אני גם לא אעשה את סגנון השיווק שמתאים לו. אז כמו שאמרתי, חלק משיווק עצמי זה לדעת להיות מאוד אותנטית, אבל זה גם לעשות איזשהו מיפוי בין מי הקהל שמתאים לי ורלוונטי לי, למי הקהל שפחות. לכן זה נמצא כאן. ממציאה את השיטה עצלנות פרואקטיבית. עצלנות פרואקטיבית זה מבחינתי לעשות את המינימום האפשרי בשביל מקסימום תוצאות. אני לא מאמינה בלעבוד קשה, אני מאמינה בלעבוד יעיל. זה לא אומר שלא עובדים קשה לפעמים מכורח המציאות, אבל אני מאמינה שאם אני עושה דברים יעילים, לצורך העניין, אם עכשיו יש לי הרבה דברים שהם חוזרים על עצמם, אני אבנה להם אוטומציה ואני לא אעשה אותם כל פעם שוב ושוב. או למשל להכניס עובדים לצוות שלי, זה גם איזושהי התייעלות.
אז עצלנות פרואקטיבית זה שיטה שאני דוגלת בה, וכל הטיפים לשיווק עצמי שתראו בהמשך הם בשיטה הזאת, כלומר לעשות את המינימום האפשרי. אני לא אומרת לכם תעבדו בשיווק עכשיו, זה לא העסק שלכם, של רובכם. אני גם אומנית, אני אוהבת ליצור בהרבה מאוד דברים, בקרמיקה, לצייר, לצבוע, כותבת תוכן, אוהבת ליצור, אוהבת לבשל ולאכול, obviously. נשואה לנטע, הוא בן, הוא לא בת, יש לו, כאילו אני עם שם של בן והוא עם שם של בת, אימא לפרנק הכלב ושימי וסנדי החתולים, שאולי יקפצו עליי באיזשהו שלב של ההרצאה. דרך אגב, יש לכם QR קוד שאתם יכולות בכל רגע לסרוק, ויש שם פשוט מלא לינקים גם לפודקאסט חינם, לבלוג, להכל, המון המון תכנים חינם, וגם לקורס שבסוף ראיתם שיש הנחה עליו. אופיר, התמונה עדיין לא עלה. תדמיינו שיש פה תמונה, אוקיי? היא לא יודעת למה יש באג רק עם התמונה הזאתי, אבל אני מאשימה את קנווה. אתמול עשינו על זה טסט והיא כן עבדה, אבל לא נורא. למה בכלל צריך שיווק עצמי? אז גם פה אני רוצה קצת להרחיב, שנייה אני פותחת לי את המסמך שפירטתי, סבבה. אז קודם כל להיות אוטוריטה בתחומנו. אוטוריטה זה להיות מוכרת אבל כמקצוענית בתחומי, כלומר אם אני רוצה ללכת לאשת שיווק הכי טובה, אורי עולה לי בראש. עכשיו להיות אוטוריטה זה משהו שהוא רק על ידי שיווק עצמי בהתמדה לאורך זמן, כלומר פוסט ראשון שאני אכתוב אולי אנשים יתחברו אולי לא, אבל הם עוד לא יחשבו וואו זאת האשת שיווק הכי טובה שפגשתי. אבל אם אני אעשה הרבה כתבות בבלוג שלי ואני אעלה סרטונים ביוטיוב ואני אעשה את הפודקאסט ואני אעלה פוסטים בכל הרשתות החברתיות ואני אעשה הרצאות ובסוף אני אהיה מישהי שאנשים תופסים אותה כאוטוריטה, כלומר אני אעלה להם בראש כשהם יחשבו על בעל מקצוע מומחה. עכשיו אם דיברנו על לייצר לנו את ההזדמנויות מקודם, תחשבו שאני ישר עולה בראש לאנשים. אם עכשיו מחפשים מרצה, וזה קרה לי דרך אגב פה בגולן ואני פה רק שנה, פנו אליי 4 גופים שונים מהמועצה, הרי זה מחלקות, וביקשו את השירותים שלי. זה רק מזה שביססתי את עצמי כאוטוריטה, כלומר היש מאין הזה זה אשכרה לייצר פרנסה, הם קיבלו כבר הצעת מחיר ממני. לייצר לידים, זה בדיוק הסעיף השני. לידים זה בן אדם שפונה אליכם ומתעניין בשירותים שלכם. עכשיו לידים זה גם לשכירים. לידים זה אומר אני מחפשת עבודה ואנשים אקטיבית פונים אליי ומציעים לי עבודה, כלומר זה לא משהו שהוא רק לעצמאים. אנחנו רוצות שהדברים יבואו אלינו. עכשיו זה לא רק לעשות מניפסטינג ולקוות שהיקום יביא לי דברים, אנחנו עושות פעולות בשיווק עצמי שגורמות לזה לקרות. עכשיו אני יודעת שהרבה אנשים, אני נניח פונים אליי עסקים שטוענים שאף פעם לא עשו שיווק, ושמגיעים אליהם קהל מפה לאוזן. אבל הם כן עשו שיווק, הם עשו שיווק עצמי, אז הם אולי לא עשו שיווק מסורתי של פרסומות או קמפיין ממומן. אבל עצם זה שעסק בא אליי והוא אומר לי, אני קיים 45 שנה ובאים אליי רק מפה לאוזן, זה שיווק. זה שיווק, הם היו אותנטיים וטובים בעבודה שלהם, זה שיווק, הם דיברו על הדברים שהם עושים והפיצו אפילו במייל ללקוחות עבר. כלומר הדברים האלה זה שיווק, תרצו או לא תרצו. אז לייצר לידים. עוד דבר שצריך בגללו שיווק עצמי זה להיות מוכרים בתחום העיסוק שלנו. אם דיברנו מקודם על להיות אוטוריטה, אז פה אני מדברת על זה שבכללי פשוט אני בראש של אנשים בהקשר הזה. אני רוצה שכשחושבים על שיווק אורי עולה, עזבו אם הם יודעים שאני מקצועית או לא, קודם כל אני עולה. אפילו אם הוואטסאפ הראשון שישאלו אותי זה, תגידי את באזורי השיווק, נכון? מישהו צריך ככה וככה, את יכולה לעזור לו? כלומר גם אם הוא לא זוכר או יודע שאני אוטוריטה, הוא עדיין זוכר שאני עוסקת בתחומי השיווק. אז להיות מוכרים בתחום העיסוק שלנו. להשיג מהר דברים שאנחנו רוצים. אז אם זה קידום בעבודה, או אם אני מחפשת איפה להתראיין לפודקאסט, אני יכולה מהר יותר להשיג את זה כי כבר יהיה לי את הקשרים. או אם זה להגיע ליריד מחירות, למשל עכשיו לקראת החגים יש הרבה ירידי מחירות. ברור שמי שכבר מכירים אותה יותר כבר מציעים לה אקטיבית בואי ותהיי ביריד. גם כשכירים למצוא עבודה, לקבל העלאה. אני יכולה לספר לכם שאני מצאתי תפקיד ראשון בהייטק על ידי פוסט שעשיתי בלינקדין, שבו דווקא דיברתי על זה שאני קצת שונה, קצת מוזרה, קצת מסתכלת אחרת על דברים, ומנכ"ל של חברת סטארט-אפ אמר לי, נשמע שאת מתאימה לנו, וככה הוא פנה אליי, ובאמת התקבלתי והייתי סמנכ"לית שיווק של אותה חברת סטארט-אפ, מפוסט. סבבה? פוסט אחד. עכשיו זה לא קורה בוואקום, ברור שאני עושה שיווק עצמי כל הזמן, אבל הבן אדם הספציפי הזה זה הפוסט הראשון שהוא ראה עליי. כלומר תבינו איזה אפקט יש אפילו לפוסט אחד טוב
שמדייק את אותו קהל שאנחנו רוצות לכוון וגם מרחיק את אותו קהל שאנחנו לא רוצות לכוון. לצורך העניין חברת הייטק שהיא כזאת מעונבת ואני עם קעקוע ענק בחזה ושיער צבעוני, הם לא ירצו אותי ואני גם לא ארצה אותם. אז גם להרחיק את האנשים שלא רלוונטיים. והדבר האחרון שאני מאוד מאוד אוהבת זה נטוורקינג שעובד בשבילנו, ומבחינתי זה כאילו שירחלו עלינו לטובה, סבבה? למשל כל אחד ואחד שנמצא פה, אם הם ידברו עם מישהו ואמרו כן הייתי בהרצאה היום, אורי המוזרה הזאת הצבעונית דווקא אחלה הרצאה, זה ריחול לטובה מבחינתי, כלומר תפסתם אותי, קלטתם אותי וריחלתם עליי הלאה לטובה. זה נטוורקינג שעובד בשבילי, כלומר אני לא נמצאת שם אפילו פיזית ומדברים עליי. זה למה צריך שיווק עצמי. שוב, אם יש שאלות, אחרת אני רצה, כן? עכשיו החלק האהוב עליי. אני אשתה מים לפניו, אבל זה טיפול בהתנגדויות, זה החלק שאני הכי אוהבת. אז לפני שנדבר על מה אנחנו עושות בתקופת המלחמה, או לצורך העניין בכל תקופה מורכבת אחרת, כי מלחמה היא משהו שאיתנו כבר שנה, אבל חופש גדול, חגים, חופשת לידה למשל שבעלת העסק לוקחת ומן הסתם משנה קצת את ההתנהלות שלה, ועוד. כל תקופה שהיא שונה. אז לפני שנדבר על זה, אני שנייה רוצה לעשות טיפול בהתנגדויות, כי לאנשים יש המון התנגדויות לשיווק. וגם לי, כמו שאמרתי לכם, תחילת המלחמה היה לי הרבה מאוד התנגדויות לגבי איך וכמה ולמה. עכשיו יש כן שאלה לקהל, למרות שאתן מאוד שקטות, אז מעודדת אתכן ככה לדבר. מעניין אותי לדעת למה אתן לא אוהבות או לא עושות או לא עושות מספיק שיווק עצמי. כאילו מה הדבר שמונע מכן לעשות את זה? ויש גם דוגמאות שאני אחר כך רשמתי, אבל אני רוצה לשמוע מכן. או מכם. אז אני אתחיל. כן. אני, במיוחד שזה נוגע נגיד לרשתות החברתיות, ששם השיווק העצמי מתקיים, זה תמיד מביך אותי, כל מיני אנשים שאני מכירה, חברים שלי שעוקבים אחריי, אז אני אומרת, פתאום הם יגידו, מי היא חושבת שהיא, מה היא עושה, מה היא מנסה לקדם את עצמה, מה היא איזה אושייה, או כל מיני דברים כאלה, קצת כזה, כאילו מביך. כן. מזדהה עם זה. עוד דוגמאות. דברים שחוויתם אפילו בשנה האחרונה בעקבות המלחמה, אני בטוחה שיש הרבה. אני יכולה להגיד בטח. גם? אני חושבת, אני האמת שבשנה האחרונה, מאז תחילת המלחמה אני יותר הייתי במילואים. עזבתי את מקום העבודה הקודם שלי, ואני חושבת שאחת הסיבות שאני לא מקדמת שם דברים בפלטפורמה הזאת כמו לינקדאין, זה בין היתר כי עדיין לא מצאתי את המשרה הבאה, את המשרה המיוחדת מה שנקרא, וקצת קשה לי. זה לא שאני לא לקחתי קורסים והשארתי את עצמי, פשוט עדיין לא נכנסתי למשרה, וקצת קשה לי, כאילו אולי זה עניין של חוסר ביטחון קצת, לא שאין מה להגיד, זה פשוט להוציא את זה החוצה, שעוד אנשים יראו. אז אני כן. חושבת שזה מקום נוסף. כן. אני ממש מבינה את זה, ודרך אגב, אני גם הייתי בתחושה הזאת כשרציתי לעבור מחברת שיווק שהתפטרתי ממנה להייטק, שזה גם היה פעם ראשונה שאני כאילו פתאום הולכת לעולם הזה, וידעתי שגם יש לי בורות סביב העניין, ובכל זאת בסופו של דבר שכן היה לי את האומץ ועשיתי את אותו הפוסט, זה מה שמצא לי את העבודה, כלומר לא ה-70 קורות חיים שהגשתי ולא ה-30 תהליכי מיון שהייתי בהם, רק הפוסט הזה זה מה שבסוף הביא לי את העבודה. אז אני מאוד מזדהה איתך, אבל שתדעי שדווקא שם זה מה שהביא לי בסוף את העבודה המיוחלת. אני אשמח אם יש לעוד מישהי איזושהי התנגדות לשיווק עצמי. לי אין התנגדות, זה פשוט עניין של תקופות, שאני מרגישה שיש תקופות שזה יותר בא לי בקלות, ויש תקופות שפחות, ואז כשזה פחות, אז איך שומרים על אותנטיות, איך מגיעים למקום הזה. אני ממש מבינה את זה, חוויתי את זה בערך חצי שנה הראשונה של המלחמה. ואני יכולה להגיד שספציפית מה שעזר לי אז זה פשוט לתקשר מה אורי עוברת עכשיו, וזה אפילו לא בהכרח משהו שיווקי, כלומר סיפרתי שאני מתנדבת עם החינוך במושב, וסיפרתי אם הלכתי לאיזה מקום יפה קצת כי אני חדשה בגולן לראות אותו, וכאילו פשוט שיתפתי מה אורי כרגע עוברת כדי
שיזכרו שאני קיימת, אפילו אם זה לא קשור בכלל. זהו, אז למשל, בתחילת המלחמה עשיתי ניסויים בחינם לנשים באזור, וגם עכשיו, בגלל ששבוע באמת שאין עבודה, אז חשבתי אולי להציע, אבל אני אומרת כאילו הצעתי לכמה נשים פה שאני יודעת שהם הבעלים שלהן במילואים, אבל אני אומרת זה לא משהו שאני צריכה לרשום עליו, משהו להשתמש בו כשיווק עצמי, כי כן. כאילו זה כזה שאלות שעולות, מחשבות. נכון, אני מבינה אותך, ולא חייבים גם לשתף בהכל, בעיקר עכשיו המצב מאוד מאוד מורכב ויש דברים, אבל נניח יכול להיות שמשהו שהייתי משתפת זה פשוט איזשהו ציטוט שמישהי אמרה לך, כאילו איזושהי תחושת רווחה שנתת למישהי ובהסכם איתה כמובן, ופשוט לשתף איזשהו ציטוט שעשה לך טוב על הלב לשמוע מאחת מהנשים שסייעת להן. כאילו משהו שלא ירגיש לך ציני, כאילו ברור שכל העניין הזה של עכשיו לתת מהלב ובחינם ואז לבוא ולרכב על זה ולעשות שיווק עצמי זה עניין מורכב. גם אני עם תיירות נווה עתיד, מצד אחד אני עושה פה משהו שהשקעתי בו מעל 30,000 שקל מהכיס שלי ולמען אנשים, ומצד שני מרגיש לי שכל פעם שאני מדברת על זה חושבים איפה הרווח שלה ולמה היא עושה את זה, אז אני מבינה את זה מאוד. אבל כן אפשר למצוא כל מיני דרכים להמשיך ולשתף ברגשות שלנו, במה שאנחנו עוברות, בדברים שהתחברנו אליהם מתקשורת עם לקוחות או אנשים שאנחנו בתקשורת איתם, אבל לגמרי אני ממש מבינה את זה. אני אתן לכם עוד כמה דברים, אלא אם כן יש עוד מישהי שרוצה לומר משהו. טוב, אתם יכולות תמיד לקטוע אותי. אני אתן לכם כמה דברים שאני רשמתי. אני מפחדת שזה לא הזמן המתאים עכשיו בעקבות המלחמה. אני לא רוצה שיחשבו שאני גרידית. אני מפחדת שלא יתחברו לתכנים שלי. זה ככה דברים שאני עצמי חובה ורשמתי אותם. ועכשיו בואו נדבר על עוד כמה התנגדויות נפוצות שאני מקבלת. ותראו איזה אייקונים חמודים, תודה לקנווה. אז אני לא אוהבת לשווק. זו ההתנגדות הראשונה שאני מקבלת. אנשים לא אוהבים לשווק. לפעמים יכול להיות שהם לא מבינים לגמרי עד הסוף מה זה המילה, כי כמו שאמרנו, יש פה הרבה דברים, אבל לא משנה, לא אוהבת לשווק, זו התנגדות שאני מקבלת הרבה. שיווק זה מקרינג', אופיר קצת נגע בזה, זה מקרינג', מה יחשבו, מה יגידו, כאילו אני מקבלת חלחלה כזה, כן, מרגישה כזה על עצמי שמה יחשבו עליי. התקופה עכשיו מורכבת, כמו שאמרנו, בין אם זה מלחמה, בין אם זה חגים, בין אם זה בלק פריידיי ופתאום כולם מפרסמים, אז מה אני אוסיף למיליון שכבר מפרסמים? תקופה מורכבת. אני לא יודעת על מה לדבר. זו התנגדות שאני מקבלת המון, ותכף אני אתן לה מענה. העסק שלי משעמם. אני מקבלת את זה מרואי חשבון, עורכי דין, שמאים, יועצי משכנתאות, כל מיני אנשים שמרגישים שהעסק שלהם כאילו משעמם, אין על מה לדבר עליו. גם לזה יש לי תשובות. ואני לא אוהבת לשים את עצמי בפרונט. יש אנשים שגם אני, עם כל כמה שאני נראית שאני אוהבת לשים את עצמי בפרונט, זה לא תמיד ככה וזה לא בכל סיטואציה. יש אנשים שלא אוהבים לשים את עצמם בפרונט, הם כן רוצים אם הם שכירים אז שיעריכו אותם בעבודה ויתקדמו והכל, ואם הם עצמאים אז הם רוצים מן הסתם לקוחות, אבל הם לא אוהבים לשים את עצמם בפרונט, ואז הם נמצאים פה באיזושהי בעיה, כי שיווק עצמי, אבל עצמי לא רוצה את השיווק. אז זה ככה התנגדויות. עכשיו יש לי כמה תשובות להתנגדויות האלה. אז בואו נפרק את ההתנגדויות בשיטת העצלנות הפרואקטיבית, מזכירה לעשות מינימום אפשרי בשביל מקסימום תוצאות. אז דבר ראשון, שיווק עצמי לא חייב להיות מעיק ומקרינג' ומביך, וגם אם כן, תנו לי לספר לכם על מדד הקרינג'. אז מדד הקרינג' זה משהו שראיתי בטיקטוק, שמדבר על זה שיש איזשהו רף שבו אנחנו מרגישים שאנחנו מקרינג'ים ואנשים כאילו שאנחנו מביכים, ואנחנו כאילו, ממש זה עולה כזה למעלה, וואי איזה מביך ווואי איזה זה, ואז פתאום הוא יורד משמעותית ברגע שיש הצלחה, או שנהייתי מפורסמת, או שנהייתי אוטוריטה בתחומי, או שנהייתי whatever, ואז פתאום זה כבר לא מקרינג', כלומר, קחו בן אדם לא מוכר שהוא יעשה את אותו דבר שבן אדם מוכר עושה, כשהבן אדם המוכר עושה זה כאילו לא מביך פתאום. מה יש לי להגיד לכם על זה? כל עוד אתם מפרסמות ורואים אתכם 2.5 אנשים, את מי אתם מקרינג'ות?
כאילו, אולי אתם חוות את החוויה הזאת פנימית, אבל אם אתם עוד לא אוטוריטה ועוד לא מפורסמות ועוד לא זה, אז גם באותה מידה אף אחד לא רואה אתכם. ולאנשים יש זיכרון קצר, הם רואים אתכם גם אם עשיתם משהו מביך, כאילו בעיניהם, הם מדפדפים הלאה, הם לא זוכרים אתכם אחרי 5 דקות, בעיקר בתקופה עכשיו שאנחנו חוות לצערנו כל יום אין ספור דברים קצת יותר מפחידים ומעניינים וחשובים, מהאם מישהי עשתה פוסט מביך. וגם אני לא חושבת שהוא חייב להיות מעיק ומקרינג' ומביך, כי בסופו של דבר אם אנחנו נאמנות לאותנטיות שלנו כמו שדיברנו, אז אנחנו נהיה פחות, כי אנחנו עצמנו. הרבה פעמים אנשים חווים את התחושת קרינג' הזאת, שמנסים לעשות משהו שאמרו להם שככה עושים שיווק, או שהם ראו בטיק טוק שמישהו אחר עשה, ואז הם מנסים להתאים את עצמם ולהכניס את עצמם למסגרת שהיא לא בדיוק מתאימה לאופי שלהם, ופה נוצר הדיסוננס הזה. אז אני אומרת, לא חייב טרנדים, ולא חייב דברים שמביכים אתכם, ואם אתם בטיקטוק לא צריך לרקוד אם לא בא לכם, ולא צריך... כלומר, נאמנות לעצמנו מבטלת 99% מהקרינג' הזה שאנחנו חוות וחווים. ועוד משהו, סליחה על הצרפתית, אבל על הזין, מה חושבים? סבבה? כאילו, אנחנו עושות עבור עצמנו. דבר שני, שיווק עצמי לא חייב לקחת הרבה זמן, זה ההיילייט הכי חשוב שבא לי שתצאו איתו. אמרנו עצלנות פרואקטיבית או לא אמרנו? אז דוגמאות. עכשיו אופיר נניח ואני עובדות על תיירות נווה עתיב, שזה כרגע פרויקט שהוא בהתנדבות. מה אנחנו עושות? אחת לחודש אופיר כותבת גאנט, אוקיי? גאנט זה מה שעושים בשיווק בסושיאל, כאילו כזה מפה של כל החודש עם רעיונות למה עושים. עכשיו, אנחנו עושות פינות קבועות, אנחנו עושות כל מיני רעיונות לפי, אנחנו מחפשות בגוגל ימים מיוחדים, יש כזה כל מיני אתרים של ימים מיוחדים בחודש, יום הקפה, יום החברות, יום ה-whatever. שמות לנו ביומן קודם כל, הדבר הזה יכול לקחת באופן עקרוני גם שעה בחודש. אחר כך לפתח את זה, יש לנו צ'אט GPT שיכול לעזור לנו, יש לנו אם אנחנו עושות פינות קבועות אז אנחנו יכולות לעשות איזשהו פתיח שהוא קבוע. למשל אני עשיתי פינה קבועה שהייתה לי בזמנו בלינקדין, שניתחתי כל מיני אנשים מפורסמים איך השיווק העצמי שלהם מתרחש. אז היה לי כבר פתיח מוכן, היה לי כבר כאילו בראש איך אני מנתחת כל בן אדם, היה לי כבר קצת תמונות שהכנתי מראש של כל האנשים, ואז כל פעם הייתי צריכה כמה דקות לעשות את אותו ניתוח על הבן אדם שכבר עברתי את המחשבה בראש. עכשיו למשל סתם התראיינתי לכתבה מצוינת שהייתה על הצפון, הוא הלך למנרה, הוא הלך ליישובים מפונים, והוא גם בא לנווה עתיב. חצי שעה של כתבה שאני התראיינתי, פניתי לבן אדם שראיין אותי, אמרתי לו אתה יכול לשלוח לי את החלק שלי רק עם הכתוביות כבר, שלחתי, ועכשיו מה שאנחנו עומדים לעשות זה לחלק את זה להרבה סרטונים קטנים, כלומר משהו אחד שעשיתי שדרש חצי שעה מזמני שהתראיינתי, הבן אדם שראיין אותי כבר שלח לי את הטקסט מוכן חתוך עם הכתוביות, ואני רק צריכה לבוא, או אופיר צריכה לבוא, ולחתוך את המקטעים האלה לכמה סרטונים, ויש לי עכשיו, יכול להיות פוטנציאלית גם 10 סרטונים, שכל אחד בא מכיוון שונה, כי אפשר סרטונים קצרים של משפט 2 שאמרתי, ואפשר סרטון ששמים אותי רואים מדברת, ובכלל ברקע יש סאונד, ואיזשהו טקסט של תיירות נווה עתיב, בואו ותשמעו, ואפשר לקחת טקסט שלי מדברת ואז לשים סרטון ברקע של החוברת שאני מדפדפת בה של התיירות. כלומר, מפיסת תוכן אחת אני יכולה באופן עקרוני לייצר הרבה מאוד תכנים. את עושה הרבה מתאמים ממה שיש לך. מה? אני אומרת, את עושה הרבה מתאמים ממה שיש לך. בדיוק, ואני מנסה לעודד את כולם לעשות את זה, כי אני חושבת שממש אפשר. אפילו אני אתן לכם דוגמה הכי קיצונית, קחו עבודה שעשיתם באוניברסיטה, שהיא על איזשהו נושא מעניין, אם עשיתם אני בלי תואר, ותחשבו איך זה יכול להתאים להיום ל-2024, ותקחו חתיכות ממנה ותפרטו ותספרו, או לצורך העניין תספרו על איזה פרויקט שעשיתם בעבודה, או על איזה... כלומר, יש המון המון דברים שאפשר לקחת, שכבר קיימים במציאות שלנו, כבר עשינו אותם, תמונות, סרטונים, דברים שכתבנו בעבר, שאפשר לעשות להם איזשהו מישמש ולהפוך אותם למשהו חדש, וצ'אט GPT ממש עוזר עם זה, כן? כלומר, יש כלים טכנולוגיים שיכולים גם לעזור לנו להפוך את הדבר הזה. עכשיו, סתם, נניח אני עכשיו עוסקת באיזשהו תחום, ובא לי לבסס את עצמי כאוטוריטה. אני הולכת לצ'אט GPT, אומרת לו,
תתנהג כאילו אתה מומחה בתחומי, תן לי 10 דגשים לתחום שלי, בסדר? סתם. ועכשיו אני לא אעתיק את זה כמו שזה, אבל זה נותן לי כבר איזשהו רעיונות, כלומר אני וצ'אט GPT יכולים להיות חברים, והוא עוזר לי לבוא ולחשוב על איזה שהם רעיונות, כדי שוב לייעל את הזמן שלי. ובאמת אם אנחנו קובעות לעצמנו בלוז כל תחילת חודש לשבת ולחשוב מה חשוב לי החודש, האם אני מחפשת עבודה, האם בא לי קידום, האם אני מחפשת לקוחות חדשים, האם בא לי להוציא מוצר חדש, שוב זה תלוי במה אנחנו עוסקים, אם אנחנו שכירים או עצמאים, לעשות רשימה של הדבר הזה, ואחת לחודש פשוט לשים לנו עוגנים כאלה של מה בא לי לדבר עליו ומתי. יש גם כל מיני מיינד מפ, מפה כזאת שאתם רושמים בה את כל הרעיונות, יש המון המון דרכים, שמש אסוציאציות, שורה תחתונה, זה לא צריך לקחת הרבה זמן. פינות קבועות, כמו שאמרתי. עכשיו משהו שאנחנו ממש מדברים ספציפית על המלחמה. אפשר להתאים את השיווק לכל סיטואציה, כולל מלחמה וכולל תקופת החגים הקרובה. עכשיו, דוגמה קלאסית זה מה שאנחנו עושות בתיירות בנווה עתיב. עכשיו, אין תיירות בצפון הגולן, לא משנה גם כשהגולן הוגדר ירוק, אנשים פחדו לבוא לפה, סבבה? ואז כאילו עולה השאלה, למה את עושה עכשיו את הדבר הזה? קודם כל אני רוצה לצבור קהל ליום שאחרי. דבר שני, אני רוצה שאנשים יבינו שנווה עתיב וצפון הגולן זה לא רק שלג וחרמון. יש לנו 4 עונות בשנה, שזה בערך המקום היחיד בארץ, צפון הגולן, שיש בו גם סתיו וגם אביב, ופריחה יפהפייה, ושלכת מהממת, והמקום היחיד בארץ שלא מתים פה מחום בקיץ. ומבחינתי, אם אני מתאימה לסיטואציה, אז כן, אנחנו שמות תמיד, כשאנחנו כותבות פוסט, אנחנו מתייחסות למצב, אנחנו גם לא נעשה תזמונים של פוסטים מראש בתקופה כזאת, כי אנחנו יודעות שאני מתזמנת פוסט למחר, ופתאום מחר תקפנו את חיזבאללה, וכל מה שתזמנתי כאילו הולך לפח. אז מאוד להיות אג'יליות ולהתאים למצב, אבל דוגמה קלאסית שעשינו, זה פניתי לכמה צימרים פה, אמרתי להם, תנו לי, אני רוצה לילה לזוג ב-600 שקל, לילה למשפחה ב-800 שקל. מי שמשתף איתי פעולה, מעולה, אני מכניסה אתכם כשוברים. בניתי דף באתר, רשמתי את כל העסקים האלה, והנה אני עכשיו מפיצה את זה, והם בתקווה עולה לחדשות היום. ואומרת, אפשר לרכוש שוברים קדימה בהנחה, לסייע לעסקים עכשיו, אבל לבוא, לבקר כשתרגישו בטוחים. אז זה דוגמה לאיך לקחתי משהו שהוא כאילו הכי לא רלוונטי לעכשיו, גם תיירות, גם צפון הגולן, ואנחנו מנסות כאילו להתאים אותו לסיטואציה. עכשיו, אחד הדברים גם שעשינו זה חוברת, שלקחנו מעל 100 עסקים שריכזנו, שפועלים היום, והמטרה היא להפוך את החוברת הזאת במהדורה הבאה שלה גם לאיזשהו מגזין, ולעשות קצת כתבות עומק על אנשים, וכאילו להכניס קצת לכל הסיטואציה שקורית מאחורי הקלעים. עוד משהו שדיברנו, טל העלתה אותו, לדבר קצת מאחורי הקלעים, עלינו בתוך המצב הזה, מתוך כנות ושקיפות, כלומר ממש לבוא ולהגיד, כאילו, לא בא לי לשווק היום, אני משתפת אתכם, לא בא לי לשווק היום, אני כן ממשיכה לעשות, אבל כאילו רציתי רק לשתף בזה, כאילו זה גם בסדר, האנטי שיווק הזה במרכאות, גם עובד. אני למשל בן אדם שמאוד לא אדחוף בעל עסק לעבוד איתי. אני אשים לו את הדברים על השולחן, תדע שאני קיימת, תדע מה אני עושה, אבל אני מאוד לא פושרית כאילו תבואו לעבוד איתי ולהיות לקוחות שלי. אבל גם עכשיו בתקופת המלחמה, כלומר אנחנו כבר שנה בה, ולא סתם ההרצאה הזאת היא באה עכשיו. גם אני בחודשים הראשונים לא שיווקתי והייתי בבלבלות. אנחנו לא יודעות אם המלחמה תיגמר מחר, עוד שנים, אוקיי? זה יכול להיות מלחמת התשה. אבל אנחנו צריכים להתאים את עצמנו, ובין אם זה לספר מה אני חווה ואיפה אני נמצאת עכשיו, אם אני נמצאת במקום שהוא מפונה לא מפונה, ובין אם זה לשתף בחוויות שאני חווה מהעסק או בחוויות שאני חווה כסחירה, או אפילו קרין שאמרת שאת עכשיו בסיטואציה שבה את מחפשת עבודה, אני יכולה להגיד שיש מישהי שנקראת שיר ויזל, שהיא ממש השראה בעיניי בלינקדאין, כי היא ממש משתפת גם שהיא חיפשה עבודה, וגם שהיא הקימה איזשהו עסק זמני, וגם, עכשיו היא לא אומרת איזה מסכנה אני, אף אחד לא מעסיק אותי, כן, היא כן צריכה גם לשמור על איזשהו פסון, אבל אני אומרת שגם בסיטואציות שהן כביכול מורכבות, אנחנו יכולים לשתף. ואני הולכת לנושא הבא, שבדיוק יש לי דוגמה עליו, כשאנחנו מתרגלות שיווק עצמי, כל דבר יכול להיות נושא מעניין לדבר עליו. עכשיו,
מאחורי הקלעים כבר דיברנו, אבל יש משהו שנקרא fuck up nights, אוקיי? fuck up nights זה אירועים שעושים בדרך כלל בתל אביב, של אנשים באים ומספרים על הכישלון הכי גדול שלהם, סבבה? fuck up. ואנשים מתים על זה, הערבים האלה מתמלאים תוך שעה, כבר אין מקומות, סבבה? למה? כי הרבה יותר קל לי להתחבר לבן אדם גם כשהוא נכשל, כלומר יש את כל תרבות האינסטגרם הזאת של להיראות כאילו תמיד טוב לנו וכיף לנו ואנחנו מצליחים והכל, לאו דווקא, כאילו מותר לדבר גם על כישלונות ומותר לדבר גם על קשיים ומותר לדבר על מאחורי הקלעים ומותר לדבר על פרויקט שמאוד ניסיתי ודחפתי ונכשל, כי גם מזה אפשר ללמוד עלינו המון, סבבה? שזה לוקח אותי לדבר האחרון, שיווק עצמי אפקטיבי, מתאים גם לביישנים ולאנשים שלא רוצים לשים את עצמם בפרונט. מה אני אומרת? אם למשל אני עכשיו לא אוהבת לשים את עצמי בפרונט, אבל כן בא לי לעשות את השיווק העצמי, שמביא אותנו להיות אוטוריטה, להיות מוכרים, נטוורקינג, כל מה שדיברנו עליו מקודם. אני יכולה למשל לקחת איזשהו פרויקט באמת שניסיתי, שהרמתי. אני יכולה לקחת איזשהו משהו בעבודה, איזושהי סיטואציה, ולשים את הזרקור על הסיטואציה, על הפרויקט, על הדבר הזה, ולא על עצמי, אוקיי? דוגמה ממני, היה לי לקוח מוכר וגדול, שבקורונה היה לו קורס פיזי, כאילו אופליין, ב-17,000 שקל, סבבה? זה לא קורס שאפשר להעביר לאונליין. מי ישלם 17,000 שקל על קורס שאתה אפילו לא בפיזי? אמרתי לו, מה אתה מעביר בקורס שלך? הוא אמר לי שהוא מעביר כמה קורסים קטנים ואז עוד איזה משהו גדול. אמרתי לו, הקורסים הקטנים האלה הם דיגיטליים? הוא אמר לי, כן, יש לי אותם בדיגיטל. ואז מה עשינו? לקחנו 5 קורסים שכבר יש לו, פירקנו את ה-17,000 שקל האלה לכמה קורסים קטנים, לכל קורס בניתי דף נחיתה, ושיווקנו את הקורסים הספציפיים, שכל קורס עולה 800 שקל, זה משהו שאנשים יכולים לשלם באונליין, וזה מה ששיווקנו. על פניו רעיון ממש מגניב, יצירת יש מאין, המון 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 עבודה מאחורי הקלעים. כל הסיפור הזה הוא לא עליי, הוא על הרעיון שהיה לי לעסק, אבל הזרקור הוא לא על אורי, הזרקור הוא על הפתרון שעשיתי לאיזושהי בעיה, ובתוך כל הדבר הזה היה גם כישלון, סבבה? כי אנחנו הצלחנו לייצר כסף, אבל לא מספיק. כלומר, ייצרנו בערך פי 3 מההוצאות שלו, וזה בן אדם שהיה רגיל לעשות פי 10, אוקיי? אבל עצם זה שאני מספרת על הרעיון, בעצם זה שאני מספרת על מה עשינו, ואני מספרת על התהליך, ואני אפילו משתפת בכישלון, אוקיי? גם אנשים מתחברים אליי, גם יש פה אותנטיות, וגם הזרקור היה על הנושא שמדובר, ולא עליי, על איזשהו פרויקט שעשיתי. אותו דבר אני יכולה לעשות זרקור על מישהו אחר, למשל, כמו שאני משתפת אתכם פה בדברים על אופיר. תחשבו למשל הייתי עושה איזשהו פוסט ואני אומרת, הכירו את אופיר רשת הסושיאל שלי בעסק, בלה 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 בלה, מספרת עליה. אני עושה שיווק עצמי לעצמי רק מעצם איך דיברתי עליה, אוקיי? אבל היא בפרונט, לא אני. אותו דבר בעבודה, אפשר לספר על בן אדם שאני עובדת איתו, קולגה שאני מעריכה אותו, יכולה לספר על לקוח שלי אם אני עצמאית, כמובן באישור הלקוח, אלא אם כן זה בלי לתת פרטים מזהים. כלומר, מותר לנו להיות ביישניות, אנחנו לא יכולות לשים את עצמנו בפרונט, יש אפילו בטיק טוק ובאינסטגרם עמודים שמצליחים, שהם רק סרטונים וטקסט, בלי שרואים את הבן אדם, בלי ששומעים את הקול שלו אפילו. אם יש לנו תוכן מעניין ואותנטי, אנחנו ממש יכולות לשים את עצמנו מאחורה, אם לא בא לנו. אז גם ביישנים יכולים לגמרי לעשות שיווק עצמי. אני רוצה להוסיף על זה גם שגם אם נגיד מישהי משווקת את עצמה כמדריכת פילאטיס או יוגה, שהיא בתכלס נגיד בפרונט, אין מה לעשות, היא המדריכה, אז תמיד אפשר גם באמת לדבר יותר על היוגה, למה זה, להגיד על תרגילים מסוימים, כאילו בכל דבר, לא רק אשת שיווק, בכל מקצוע אפשר, גם אם את באמת בפרונט, כי את מדריכת הפילאטיס או היוגה, אפשר למצוא דרכים איך לדבר על דברים אחרים שהם לא עליי. נכון, ואני אחזק את זה שהמותגים הכי גדולים, הם בכלל לא משווקים אפילו את המותג. קוקה קולה לא משווקים קוקה קולה, מה הם משווקים? את החיים הטובים. תסתכלו באינסטגרם שלהם, אתם לא רואות אפילו תמונה של קולה, אתם רואות תמונה של אנשים נהנים ומבלים בחיים עם צבעי המותג, אם דיברנו על מיתוג עצמי, עם צבעי המותג, עם כל הדברים מסביב, אבל השיווק העצמי שלהם, אמרנו יש מיתוג עצמי ושיווק עצמי, השיווק העצמי שלהם זה הערכים שבא להם לשווק, שזה החיים הטובים. זה קוקה קולה, זה הדוגמה הכי טובה, והם לא שמים את עצמם בפרונט, אנחנו לא יודעים מי מאחורי הקלעים
אנחנו אפילו לא רואים את הבקבוקי קולה ברוב הדברים שלהם. הם משווקים את החוויה. זה הכי דוגמה טובה. והם כאילו, בואו, הם עושים מיליארדים. אם יש שאלות בנוגע לשקופית הזאת, אז בכיף, אם לא, אני עוברת הלאה. את דף נחיתה? סליחה, לא קטעתי אותך לפני כן, אמרת דף נחיתה ואני לא מכירה את המושג הזה. מה? דף נחיתה. נכון, יש אתר נו. שהוא עם הרבה כאילו תפריט, אודות, אז דף נחיתה זה פשוט אחד. כלומר, זה כמו אתר שיש לו דף אחד, לפעמים יש מה שנקרא אנקור, שאת יכולה ללחוץ ולרדת לשלב יותר מאוחר בדף, כאילו במקום תפריט, אבל אין לך הרבה תפריטים, זה כאילו כמו מיני סייט. הרבה פעמים עושים את זה שאת רוצה לשווק משהו מאוד ספציפי, למשל לי יש אתר, אבל הקורס שיש לכם הנחה עליו הוא כאילו דף נחיתה בתוך האתר. כשאתם נכנסות לדף נחיתה הזה, אין לכם בכלל למעלה את התפריט, אתם גוללות ואתם רואות רק כאילו משהו אחד. זה טוב כשרוצים באמת לשווק משהו ספציפי. נקודתי, מעולה, תודה. כן? וגם יש אנשים שלא בא להם להוציא עכשיו כסף על לבנות אתר שזה הרבה מאוד כסף, אז הם עושים רק דף נחיתה בשביל הדברים שרלוונטיים להם. Thank you. אז זה גם עניין כלכלי לפעמים. ושיווק עצמי בתקופת מלחמה, אני רוצה קצת לעשות כאילו ממש דוגמאות פרקטיות, אוקיי? זו השקיפות האחרונה שלנו בעצם לפני שאני שוב מראה לכם את ההנחה של הקורס, וזה ממש דברים שאני נתקלתי בהם, אוקיי? ואני מעבירה הלאה בכיף מה שאני למדתי. מה הדבר הראשון שכולנו חוות? אנחנו נפגשות עם בן אדם, בעיקר אני נניח שאני גרה בצפון, נו, מה אתם עושים בימים אלו? איך המרגש? מה נשמע? מה, צפון הגולן? אתם לא מפונים? אוקיי, זה השאלות שאני מקבלת. עכשיו, כל אחד באיפה שהוא נמצא, אבל זאת השאלה הקבועה. ואני אומרת, במקום לענות את התשובה הבנאלית של מה שלומך, הכל טוב בהתחשב במצב, שכולנו עונות כבר שנה, אנחנו יכולות לבנות לעצמנו איזשהו תסריט של איזה תשובה בא לי לענות. לדוגמה, אני גרה בצפון הגולן, מה את לא מפונה? לא, אני לא מפונה. ואז אני עונה, וואלה, המצב פה בצפון מורכב, ולכן הקמתי בהתנדבות את תיירות נווה עתיד. אוקיי? ואז זה פותח גם פתח רגע, מה זה תיירות נווה עתיד? אוקיי? כלומר, אני בונה את הנרטיב של מה בא לי לתקשר עליו. אז זו שאלה קלאסית, זה יכול להיות שמשפחה וחברים פוגשים אותנו, זה יכול להיות איזשהו קולגה או חבר לעבודה או מישהו ששואל אותנו, ואנחנו יכולות לבנות לעצמנו בראש כמה תשובות שהן גם בהתאם לסיטואציה. למשל, פה בא לי לדבר על תיירות נווה עתיד, אבל בן אדם אחר בא לי להגיד שאני עושה שיווק, אז הוא ישאל אותי מה אתם עושים בימים אלו. אז אני אגיד, כן, האמת קשה קצת, אבל אני ממשיכה לעשות שיווק בכל הכוח. מה, את עושה שיווק? איזה יופי זה? כאילו, אני בונה לעצמי את התסריט. תקשורות עם לקוחות עבר. לקוחות עבר, או קולגות מעבר, או בוסים מעבר, כן? זה רלוונטי לשכירים ולעצמאים. דווקא בתקופה עכשיו, יש לנו איזשהו תמריץ כזה ליצור קשר ממש אקטיבית עם האנשים שלנו מעבר. אני למשל יצרתי קשר עם עובדת שלי, סתם לשאול מה שלומה, כאילו עובדת לשעבר שעבדה אצלי לפני 2 מה שלומך, איך את מרגישה עכשיו? כתבתי, שלחתי ניוזלטר, יש לי אנשים שרשומים לאתר שלי, שלחתי ניוזלטר לאנשים מעבר עם כל מיני פוסטים חדשים שעשיתי. כלומר, דווקא עכשיו בתקופה הזאת אנחנו יכולים לחדש איזשהו קשר עם אנשים מעבר, שבא לנו כמובן, לא סתם, לא אנשים שהשאירו בנו טראומות, כי האנשים האלה, דווקא עכשיו בסיטואציה הזאת שכולם ממציאים את עצמם מחדש, יש מצב שיעניין אותנו מה שיש להם לומר, ושאותם יעניין מה שיש לנו לומר. דרך אגב, גם בחיפוש עבודה, קרין, פתאום את יכולה ליצור קשר עם איזה בן אדם שפעם כאילו עבדתם ביחד, ופתאום הבן אדם הזה עובד באיזה חברה מעניינת, ווואלה, יכולות להיות פה קשרים מעניינים. אז ממש תקשורת עם לקוחות ואנשים מהעבר שלנו, בסדר? זה לא רק לקוחות. וכמובן אפשר גם להציע איזה שהם הטבות או משהו כזה ללקוחות מהעבר, כאילו להזכיר שאנחנו קיימים. עכשיו עוד משהו, זה פוסט, סרטון, זום ספונטני, במתנה לרגל התקופה. אז באמת אנחנו יכולים לחשוב יצירתי ומחוץ לקופסה, בין אם זה ללכת לירידים, בין אם זה לעשות שיתופי פעולה. לצורך העניין, אני אתמול הלכתי ב10 בלילה לשבת עם יזמים של יאללה האט, שזה אפליקציה שהיא כמו וולט, רק לדרוזים בצפון הגולן, שגם נווה עתיד חלק מזה, כמו וולט, סבבה, ישבתי איתם 2 חשבנו על שיתופי פעולה בין תיירות נווה עתיד לבין האפליקציה. אמרנו נלך לראיין כל מיני בעלי עסקים פה, וישתפו איך המצב, נניח סופר,
איך זה שאין לו ספקים עכשיו שמגיעים אליו, ומה הוא עושה עם חוסרים, ואיך הוא עוזר לחיילים בתקופה הזאת ועושה להם הנחות. ככה לחשוב יצירתי על כל מיני דברים מחוץ לשגרה. לבוא לקבוצת נטוורקינג כזאת שנמצאת באזור מגורים שלנו, לבוא לכל מיני אירועים אונליין ולהשתתף, להיות פעילים כדי שיכירו אותנו. מאחורי הקלעים שלכם כבעלי העסק, או כמחפשי עבודה, או כאנשים שבעבודה אבל כאילו רוצים לחפש מקום אחר, לעשות את זה חכם שהבוס לא יקלוט. שיתוף אמיתי וכנה מהלב, כלומר דיברנו על זה כמה פעמים, להגיד פשוט מה אני חווה כרגע, ויש לי דוגמה מצוינת לזה. יש מישהי שנקראת עמית, שיש לה קבוצה של נינג'ה מוצרי מטבח, קבוצה ענקית בפייסבוק, ויש לה גם סטורי באינסטגרם. עכשיו מעבר לזה שיש לה את הקבוצה של הנינג'ה, היא גם עושה את השיווק לווסאבי במרום גולן, שזה גידול ווסאבי שאין אותו בשום מקום אחר בארץ וכמעט בעולם. אז היא משתפת בסטורי שלה גם דברים על נינג'ה וגם דברים על הווסאבי, אבל גם תמונה של החצר שלה, ואיזה יופי שיש ערפל ומגניב פה במרום גולן מצד אחד, מצד שני היה לנו אזעקות כל הלילה. כלומר, היא משתפת את כל המאחורי הקלעים, ואז כאילו היא גם דמות יותר שלמה מבחינתי. זה לא רק האיש של הנינג'ות או האיש של הווסאבי, זה מישהי שמשתפת את כל החוויה שלה מסביב, ווואלה זה מעניין, אני מתה על הסטורים שלה, כלומר אני מרגישה חברה שלה, ואני מרגישה שאני כבר כאילו חלק מהחוויה שלה. אז באמת לשתף מאחורי הקלעים שלנו, של אורי, לא רק של העסק של אורי, וגם של העסק או של תחום העיסוק שלי, נטוורקינג עם קולגות בסיטואציה דומה, בין אם זה מחפשי עבודה, ובין אם זה קולגות שהן נשות עסקים, ובין אם זה נשות שיווק כמוני, ובין אם זה כמו שאופיר אמרה בתחום הוולנס, אז להתחבר לאנשים, כאילו למצוא את המקומות שלנו לפי מקצוע או מקום מגורים או תחום משותף. יש המון. תיכנסו לפייסבוק, תעשו בשורת חיפוש ואתם תגלו כמה דברים יש נשים בהייטק, ויש השבות של לפי כל אזור מגורים, ויש כל מיני קבוצות עסקיות, ויש כל מיני קבוצות של מחפשי עבודה, ופשוט להתחיל לייצר נטוורקינג, קשרים עם אנשים שחווים דברים דומים לשלנו. יש לנו המון מה ללמוד מהם, וגם אנחנו נרגיש פחות לבד ככה. שאני בקבוצה של נשות שיווק, אני מרגישה שזה מאוד תורם לי. בקבוצה של נשים בגולן, זה מאוד תורם לי, אנחנו כולנו באותה סיטואציה, כולנו חוות ביטולים וקשיים, ואי אפשר להגיע לפה, אז הדבר הזה מאוד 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 עוזר. כל הדברים האלה ביחד לדעתי יעזרו לנו לעשות שיווק עצמי יותר טוב ויעיל ואפקטיבי, בקלות, בעצלנות פרואקטיבית, בצורה שהיא לא מקרינג'ה, באמת כל הדברים שככה דיברנו עליהם במשך ההרצאה שלי והשאלות המהממות שלכם. וזהו, ואני מזכירה שוב שיש לי קורס של 6 מפגשים אונליין, הוא צולם מראש, יש לי מרצה אורחת שם, נעמה שטיין, שהיא אושיית טיק טוק, והיא עושה את השיעור על הטיק טוק ועל כתיבה, שיעור על פייסבוק, שיעור על אינסטגרם, על טיק טוק, על לינקדין, על אירועים פיזיים ועל רעיונאות. אם דיברנו על לחשוב על מה לדבר, יש את זה שם. הוא עולה 1,200 שקל פלוס מע"מ, ויש לו 25% הנחה עם הקוד הזה. אני אשלח לכם אותו גם במייל למי שנרשמה עם המייל, ומי שרוכשת אותו גם מקבלת ייעוץ איתי ממש ספציפית אליכן, בין אם זה הקשיים שאתם חוות בעסק, בין אם זה קשיים שאתם חוות בחיפוש עבודה. יש לי פוסט דרך אגב על חיפוש עבודה בהייטק שנתתי כמה טיפים עליו בבלוג שלי, ואני אראה לכם מה קורה שאתם הולכות ללינק הזה. אתם מגיעות לכאן, זה הלינק טרי שלי. זה דרך אגב, אם דיברנו דף נחיתה קרין, זה משהו עוד יותר קטן. זה לינק טרי, זה פשוט כמה לינקים שחשובים לי. זה חינם. אז יש לכם פה את ההרצאה שעכשיו הייתם בה, יש לכם את הקורס שיווק עצמי שבו אתם יכולות לשים את הקוד. התיירות נווה עתיב גם שמתי פה, ממש שמתי פה הכל. והמון המון המון תכנים חינם, אוקיי? יש כל מיני כתבות שלי בבלוג, וכו' וכו' וכו'. ולגבי דף נחיתה, ככה נראה דף נחיתה, אין תפריט למעלה, זה הדף נחיתה של הקורס שיווק עצמי, אוקיי? ממש מסבירים פה על הקורס. וזהו, וזה רק דף אחד כאילו שגוללים, אבל אם אני הולכת לאתר שלי, שזו אותה כתובת, פשוט בלי הסיומת,
auriclipper.com, אז פה ממש רואים את האתר עם כל התפריטים והכל, ויש את הבלוג שיש בו המון המון כתבות בחינם. זה 3 כתבות על שיווק שעשיתי, ויש פה כתבות על קנאביס, ויש פה כתבות על זה שאני בונה בית ממחולות, ועל יזמות נדל"ן, ועל איך הכפלתי את השכר שלי. אני ממש, שוב, אם דיברנו על להיות דמות עגולה ועל להיות אותנטית, אני כותבת על מה שמעניין אותי. אם זה מעניין אחרים, פצצה, אם לא, לא חייבים. אני חושבת שיש בזה משהו מאוד מאוד חזק, איך להתקבל לעבודה בהייטק, פשוט על מה שמעניין אותי. וככה גם, שוב, מגיעים אליי האנשים שרלוונטיים לי, ותראו, פופ-אפ, אפשר להירשם לניוזלטר שלי, הוא עולה אחרי 30 שניות, אז זה רק למי שככה מתעניין באתר. זהו, אז באמת, איך אני עושה שוב? פרזנט. מוזמנות לעשות צילום מסך, בשביל שיהיה לכם את הלינק טרי ואת הקוד. וזהו, אני אשמח אם יש לכם עוד שאלות או כל דבר, אני אשמח גם להתחבר אליכם ברשתות החברתיות, בלינק פה יש גם את הפייסבוק שלי, אינסטגרם, טיק טוק, אני בכל מקום. ותודה שהשתתפתם גם, מעריכה את זה, זה לא מובן מאליו ב-10 בבוקר ביום חמישי. תודה רבה, אורי, היה באמת, היה מענה, קודם כל. רואים שעשית עבודה, רואים שהשקעת פה, אז תודה רבה. דרך אגב, אני רוצה וגם שנייה להפסיק את ההקלטה, אוקיי? סטופ.